אז שלום לכולם, ארנביקו. שלום, אני ארנביקו ואתה שלום, מי אתה? שלום, אני חתוליקו. אוקיי, אנחנו השתלטנו, אני אקר, הכל לפי המחשב, אני אקר מאוד מרושע ועוזרי הנאמן. אנחנו פרצנו לחריף מאוד לערוץ, מה אתה אומר? המטרה שלי זה להיות חמוד. המטרה שלי זה להיות רשע. חכים על השידה. שהרנביקי לא יודע זה שאני מרושע. בקיצור, היום אנחנו משחקים, שכחת איך קוראים לו, תזכיר לי, אני פתח את זה רגע על המחשב של... בואו נתחיל לשחק מיינקראפט. אוי, פוף, פוף, פתאום צ'ילי ואלברטו הגיעו, מה קרה? מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? כן, למה יש לי קול כזה עכשיו? אחרי הפתיח הקרינג'ה הזה, בואו נתחיל. היי. התחלת? כן. אנחנו משאירים את זה בסרטון. אז שלום, אחרי שארנבי וחתולי השתלטו לנו על הערוץ, אני החלטתי שאני רוצה להרביץ להם במקום. זה מניח אותו בשלב PVP. כן, אתה תראה לי אותו, אני בפעם הראשונה פה, באחרות הזה. דבר אחד, צ'ילי לא ידע. אני עומד להשתמש בצ'יטים. אין סיכוי שהוא ינצח אותי בשום אחד מהמשחקים. יאללה, בוא תעשה לי סיור בשרת. אני בניתי הכל, הכל זה אני. בטח. לפני שנלחץ על הדיימונד OP וכל זה, אני מנסה לבדוק אם זה עובד גם בערוץ שלנו הדבר, אם לא ראיתם את השורטס. בוא נגיד באנגלית. Subscribe to the channel. Please click on the like button. אוקיי. And subscribe. בוא נראה אחרי זה בסרטון, אם זה זר, אם זה לא זר, זה... אם זה לא זר, זה השמה של יוטיוב. יאללה, 3, 4, ו... היי, מי יצאתי? זה אתה? כן, זה אני. זרקתי את החרב בטעות, אני כזה נוב. מה? אין לי חרב. זרקתי את החרב. למה? בטעות. אופס. אני אנסה... אני אצטרך להילחם רק עם גרזן. אתה תהיה גם עם גרזן, שזה יהיה הוגן. מה זה? מאיפה אתה מרביץ לי? מה? אני נוכל... אני גורם ב-PVP, אתה כל כך טוב. בוא נוכל בתוך כדי להרביץ לי, זה הגיוני. אבל אתה רק עם גרזן כדי שזה יהיה הוגן. אתה די גרוע, אני מנצח אותו בקלות. מוזדקת קרב, טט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 
זה לא אפשרי, אולי ב... מה, אתה כאילו בגרסה ישנה אתה יכול לעשות דברים? מה? מה זה היה? אוקיי, תראה לי עוד דברים. לא הסתפקתי. זה כאילו קובו... זה קומוספיד. אה, אוקיי, 3-4 ו... תלחץ עליו. הנה, זה אתה. עכשיו אנחנו עם ספיד. אוקיי. עכשיו חכה רגע, אל תתחיל, אני רוצה להראות לך את המפה היפה. אוקיי, בוא תראה. אבל לפני זה... אני לא מרביץ. רגע, אני רוצה. אל תרביץ. לא כלום. בוא נעשה סיור. כאן תוכל לראות, יש קיר. יפה. יפה. כן. כן. עכשיו. מה אתה עושה? אתה מנסה לה... מה? מה? ויש לך לאגים, יש לך לאגים מטורפים. כן. יש לך לאגים. לאגים. מה? בוא נעשה קצת... כן. אני אתחיל את המשחק הזה. איי. לא. סתם, זה היה מטעות. לא. די, לא להרביץ, באיזה מרחק? מה? מה זה? זה חרב מיוחדת? אני לא מצליח להרביץ לך מרחק כזה ארוך. מה? היי, שנו כוח. אני אחסל אותך. אתה חושב? מה? יש לך צ'יטים? לא, הרגע אמרתי שאין, למה? היה לך כאילו לאגים. אין, לאגים. לאגים, אוקיי. לאגים, כן, ממש. רגע, אני רגע עוצר את ה...
חברים, אני מתחיל לחשוד במישהו הזה. נראה, אני עושה קצת שיטים. טוב, בוא נחזור, בוא נעשה כאילו אני מאמין לו. אה, כן, שלום לך. אה, מה נשמע? שלום, כן. תראה לי עוד משחקים. כן, ברור, כן, תראה. איזה מוזרים הלאגים האל שיש לך. אתה צריך נראה לי, לא יודע מה. כן. מה? בוא לדיימונד אופי. אתה מאוד חשוד. אל תשאל למה ריחפתי. כאילו, אמר, כן, לפני רגע אמרת לי שריחפת בגלל לאגים, כאילו, מה? אתה מנסה כאילו לעבוד עליי או משהו? לא, לא עושה כלום. יאללה, בוא. די. רגע, יש לך... רגע, אני מתקשה קצת לעבוד. יא, אני אצליח. מה זה הלאגים האלה? יאללה, אוקיי, אתה לוחץ על זה ובוא נלך. לסמוראי, לך לסמוראי. סמוראי, מה זה? מה עושים פה? איפה אתה? די. מה יש לך? אפשר גם חרב של כמו שלך? אפשר חרב כמו שלך? אפשר חרב כמו שלך? טוב, אין שום דבר שמסביר את זה, כנראה באמת יש חלקי. בוא נלך לבית העברות שם. תראו לגלו מה טועה. איפה אתה? בוא לבית העברות. אי אפשר להיכנס, למה יש פה פרש... אה, זה לא פרש אופני, זה סתם בית עברות עם כלום. לא באמת. יאללה, רגע. רגע, באמת קיבלת בן? לא. טוב, אתה יודע משהו? אני רוצה להגיד לך משהו. עבדתי מה? עליך. עבדתי עליך. גם לי היו צ'יטים. אני לא מאמין, אבל גם לי לא היה בכלל צ'יטים. רגע, לא היה לך צ'יטים? אז לי היה צ'יטים ולך לא היה? כן. אז, אבל איך זה שהצלחת להרוג אותי למרות שהיה לי צ'יטים? אני טוב. סתם לא, אני כן עם צ'יטים, עבדתי עליך. לא. אבל באמת היית עם צ'יטים? לא. סתם רציתי לגרום... אין צ'יטים כאלה גרום. ניסיתי לגרום לך להגיד שהיית עם צ'יטים. רוצה לעשות סגיר? לסרטון, בוא ללובי. רגע, לא, קיבלתי בן. מה? באמת עכשיו? לא. לסגיר, אמרנו, אנחנו מזייפים בן. אוקיי. לא שמעתם כלום ממה שאומרים. לא מוחקים את זה בעריכה. פשוט לא מוחקים, זה חוק. אלברטו קיבל בן. הנה, נהנתם. כמובן, לייק אנד סאבסקרייב, יוטיוב, תראו את זה במגדל כזה, יפה. אז להתראות. עם ישראל חי, ויאללה ביי. איזה חתול חמוד! איזה חתול חמוד! ננוקח אותו. החתול, אני שורט אותו, כי אני חתול רשע! מה אם תפניתן לי?